הלהיט החדש, פוטוסוניק. פוטוסוניק משלב בתוכו טיפול באור בתוספת גלי רדיו. גלי רדיו הם בעצם אולטרסאונד. הייחוד של המכשיר הספציפי הזה, המהירות והתדירות של גלי הקול, שזה 3 מיליון תדר בדקה. הייחוד של המכשיר הינו כמובן ביכולת החדירה של חומרים טיפוליים. תהליך הטיפול הינו מאוד פשוט. ניקוי ראשוני של האור, אחרי זה מריחה של חומר פעיל, אם זו אמפולה או ג'ל או קרם טיפולי מיוחד, ועבודה עם האלקטרודות שהן בעצם מכתירות את החומרים הפעילים. לאחר מכן ניקוי האור ועבודה עם הפוטו. פוטו זה בעצם אור. סוגי האור שאנחנו משתמשים בהם זה כחול ואדום, אחד להרגעה, השני להתחדשות, ובסיום כמובן יש לנו עיסוי ומסכה. הטיפול הוא נעים מאוד, אפקטיבי מאוד, וכבר אחרי טיפול ראשוני את רואה את התוצאות. בואו, תהנו, תרגישו, תחוו ותראו חדשים.